קרניבורים יקרים, מה העניינים? הגיע הזמן לסכין אמיתית. אז כן חברים, זו הסכין הרשמית של הקרניבורים, HRC 59, חזקה 40% יותר משאר המתחרות, ידית ארגונומית, שאפילו אם אתם שופכים מים או שמן על הידיים, היא לא תחליק לכם. פשוט מאוד. מה עוד? להב 30 סנטימטר אורך. הכי גדולה, הכי טובה, שואו אמיתי. עכשיו, במחיר מטורף, לכבוד הבלק פריידיי, 290 שקלים הסכין הרשמית שלנו, במקום 330, ובנוסף חריטה, ב-10 שקלים. מה שתרצו, איך שתרצו, היזהרו מחיקורים, כי זו הסכין האולטימטיבית. אז את הסכין הזו, איך שומרים עליה? לאחר שימוש מים, בסך הכל, לא סקוטש, לא כלום, מים, לנקות, לייבש, וזה הכל. זה הכל. ככה אתם משתמשים בה, פשוט מאוד.